ישראל חוגגת 70, כתבה ריקי זקן. השנה ימלאו 70 שנה למדינה. ישראל שלי נחמדת, ישראל שלי חוגגת, עם הדגל מנופפת. בכל רחוב, על כל בניין, מתנוסס לו דגל, כחול, לבן. השנה, 70 שנה, למדינה. ישראל היום קלה, כולנו שושבינים לה, נאמנים. תחת חופת כוכבים, ישראל חוגגת 70. שבעים שנים של חיל. נחגוג בריקודים.